ספיידר טוקי, ספיידר טוקי, כי קוראים לו ספיידר טוקי, ספיידר טוקי, ספיידר טוקי, כי קוראים לו ספיידר טוקי, ספיידר טוקי, ספיידר טוקי. מה לעשות שאתה ספיידר טוקי? מטפסים על הדברים ובסוף נופלים, תח ותח. מטפסים על דברים ובסוף נופלים, תח ותח. תח בטח, תח בטח, תח בטח. יש לכם משהו להגיד? רגע, שכחתי שם טמטוקים.